וויקי הוא כלי אדיר לשיתוף פעולה ולבניית תוכן משותף של אנשים. ויקיפדיה זה הדוגמה הכי מובהקת לזה, אבל יש עוד המון וויקים. בשביל להדגים את זה עכשיו, נסתכל על שינויים אחרונים. שינויים אחרונים בכלל שנעשו בוויקי הזה. מה קרה בוויקי? אז בשני באוקטובר, אורי עבד הרבה על ארגז החול, רואים את זה. מה קרה לפני זה? ב-1 באוקטובר אורי כתב משהו בשיחת המשתמש של גיל, וגיל ערכה את הערך אימפרסיוניזם, אקספרסיוניזם וקוביזם. אז בואו נסתכל מה היא עשתה בדיוק. אז אני רוצה לדעת מה גיל עשתה. נסתכל על ההבדל. ואני רואה שבערך הזה היא רק שינתה את האישיים ל... הוריד היוד כנראה. בוא נגדיל את זה רגע. כן, רק עניין של יוד. בוא נמשיך להסתכל. מה קרה לפני זה? בכלל בוויקי. הנה שמיר עבד פה על השאלה השבועית. כאן הוא הוסיף דף חדש, בגלל זה החטא. כאן הוא עבד על ה... בואו נסתכל מה הוא עשה פה. טוב, אני רואה בדיוק איזה עריכה הוא שינה פה את הסדר. כלומר, הכל גלוי. עכשיו, שמיר אין לו דף משתמש משלו. אבל לי לדוגמה יש, אז כל פעם שאתם רואים את השם שלי אתם יכולים ללחוץ ואתם מגיעים לדברים שכתבתי על עצמי. יש לי גם שיחת משתמש, לכל משתמש יש שיחת משתמש שאפשר לכתוב בה. בשיחת המשתמש שלי רק אני כתבתי. אבל נסתכל נגיד על שיחת המשתמש של שמיר. זה שיחת המשתמש של שמיר, גם רק אני כתבתי.